רובנו מכירים את שודד הים המפורסם, קפטן ג'ק ספארו, מסדרת הסרטים של דיסני, שודדי הקריביים. Why is the rum gone? אבל מהבוקר, השם ג'ק ספארו הוא הסיוט של עבריינים, יבואנים ועמילי מכס מושחתים, שנעזרו בו להברחת סחורות דרך נמל אשדוד, תמורת שוחד של מאות אלפי שקלים. הערב הוא גם מדבר לראשונה. מתחילת ההפעלה שלי אני נכנס למוד של חיים כפולים, כבודק מכס, ומהצד השני אני שוטר בעצם. כשאני נמצא במכס, אז אני בראש שלי רק מכס, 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 מכס. 4.5 שנים ירקה ההפעלה שלו כסוכן סמוי של היחידה המרכזית לחיש, ההפעלה הארוכה ביותר בהיסטוריה של משטרת ישראל. בסיפור כיסוי שיוכן יחד עם רשות המיסים, הוחדר ג'ק לתוך נמל אשדוד כעובד מכס מן המניין. בודדים ברשות המיסים ידעו, אנחנו חייבים לשמור על מידור. בכל זאת מדובר בסוכן ובחיים, מדובר בחיים של אדם. במחוז הדרומי של משטרת ישראל זיהו מזמן את נמל אשדוד, כשער כניסה שדרכו מוברחות סחורות לשטח ישראל. הברחה של, אם זה מותגים, חלקי רכב, סמים, נשקים. שמגיעים בסופו של יום גם לארץ, גם לשטחים ולכל מקום אחר. בעבר עשיתי שהיא מכולה של צעצועים, כל מיני נשקים, צעצועים ודברים כאלה. אני עוצר, אני מסתכל, אני רואה, בוא'נה, איירסופט. יש פה איירסופט. ואני יודע שאיירסופט כזה בשטחים הופך להיות אקדח רגיל. אקדח שכאילו הורג אותנו בסוף. הפעילות של הסוכן הייתה בתוך נמל אשדוד, אבל היעדים שמולם עבד היו בעיקר עמילי מכס, אלה שאמורים למשוך את המכולות שמגיעות לנמל, וגם יבואנים שביקשו להחדיר את הסחורות לישראל ולרשות הפלסטינית. לפי דעתי זה המקרה היחיד והבודד שבו סוכן של משטרה נמצא ברשות אחרת ומשמש כסוכן משטרתי. דבר שני, צריך לקחת בחשבון, 4.5 שנים אנחנו אמורים לשמור על הסוכן, שאף אחד לא ידע שהוא סוכן משטרתי או סוכן חשאי. להגיד שאין חששות זה לשקר להגיד שאין חששות. אבל ידעתי שאני אצליח להתמודד עם כל הדברים. ואחרי שרכש את אמון העובדים, הוא התחיל לספק את הסחורה תרתי משמע. השם שלו כבודק נוח שאפשר לשחד, החל להתפשט כמו אש בשדה קוצים. וכך, במשך שנים, הוא סיפק תמונת מצב עגומה על מפעל הברחת הסחורות המושחת. אתה לא מבין את זה, אתה הכוכב של האירוע. תנשום עמוק, ככה זה. אקספרו אשדודי נחשף היום אחרי שנים של עבודה סמויה, וגילה את מה שכולם כבר יודעים על תעשיית ההברחות הפעילה בישראל. למה שם ג'ק ספארו? אני מעדיף לשמור את זה, אתה תשמע בעתיד. היחידה המרכזית של מרחב לחיש יכולים לסמן וי על מכה שנתנו לארגוני הפשיעה שהשתמשו בנתיב הזה, ורשות המיסים יכולים להיות מרוצים מעוד פרצת הבטחה שסגרו, ומי שבוודאי עצובים היום הם עובדי המכס שאיבדו היום חבר מסור לעבודה שעבר רשמית למשטרת ישראל. הצלחנו לחשוף עבריינים, עשרות עבריינים, בהיקפי פשיעה של מאות מיליוני שקלים. אני מרגיש שאני את שלי עשיתי.